אהלן חברים, ברוכים הבאים, כאן אלי וולד. אנחנו רוצים להראות לכם סרטון נוסף, כל מה שקשור למעשי, איך מתכוננים למעשי, איך עובדים עם מפה וכל מיני דברים כאלו. אז היום אנחנו נמצאים על יכטת תמר, וולד, הבמה שלך. אוקיי. תרגיל ניווט בקורס מעשי, וגם משתמשים במפה למצוא מקום לעגינה. זה מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה הכנות לעגינה. נכיר את המפה, נמצא מקום לעגינה, ואחר כך נכניס את הנתונים ל-GPS כדי להפליג לשם. אוקיי? עכשיו שימו לב חבר'ה, כדי לתכנן עגינה אנחנו צריכים מפה הכי מפורטת של האזור. במקרה שלנו זה מפה של אזור הרצליה. איך אני יודע שאין מפה יותר מפורטת? אז אין פה ריבוע אדום עם מספר. כמו שאתם זוכרים, קורס ניווט חופי, אם יש כזה ריבוע אדום עם מספר, אז קיימת מפה יותר מפורטת. לכל מפה יש מספר, לא חייבים לזכור את זה, ורוב האינפורמציה יש בכותרת של המפה. נניח כתוב פה עומקים במטרים. המערכת מיצוף לטרלית זה יאללה A, זה אומר שבכניסה אדום, מגדלור האדום יהיה בצד שמאל. שימו לב, בפינות, כן, יש את זה גם כאן ברזולוציה הזאת, מגדלור זה אדום, זה ירוק. כאן בפינות של המפה כתוב מה המיקום של נקודה הזאת ומה המיקום של נקודה הזאת, אוקיי? זה קו רוחב וקו אורך. עכשיו שימו לב חבר'ה, זה בדיוק ככה אתם צריכים לכתוב את המיקום. מעלות שלמות, דקות ועוד שתי ספרות עשרוניות אחרי דקה, זה הדיוק שאתם צריכים להגיע במפה הזאת. אז על המפה תסתכלו, יש לנו פה בצבע צהוב יבשה, לבן ותכלת זה ים, יש לנו בו גם כתמים ירוקים, אז זה סלעים שנשטפים בגאות ושפל, מתחסים בגאות ומתגלים בשפל. פה באזור הרצליה יש לנו ככה, יש לנו פה אזורים שהם מסוכנים לשייט, אזור מוקף, בפנים פלוסים, כתוב R, זה אזור סילי שמסוכן לניווט. אוקיי, כל האזור המוקף הזה. פה, מה עוד? אם יש משהו על המפה שתמיד מעל המים, זה נראה כמו יבשה, בצבע צהוב. שימו לב, פה שוברי גלים, תמיד מעל המים צהוב. תמיד סלע, תמיד מתחת למים, זה בצבע של המים. יש פה מספרים על המפה, זה עומקים. שימו לב שיש גם קווי עומק. באזור הרצליה הם מקבילים לקו החוף, יש פה קו עומק 5, 10, 20, 30, כל קו עומק 10, זה פחות או יותר אותו מרחק. אז אם אנחנו נמדוד מה המרחק בין קו 10 לקו החוף, אנחנו יודעים פחות או יותר לדעת לפי העומק, תסתכלו, זה אותו מרחק, לפי העומק לדעת מה מרחק מהחוף. אם אנחנו מודדים, שימו לב שמודדים מרחקים בצדדים של המפה, וכשמודדים מרחקים צריך לדעת מה זה מייל ימי. המייל ימי, אני מזכיר, זה דקה על קווי אורך, זה דקת רוחב על קו האורך, כאן וכאן. אם קו הזה הוא 32 מעלות ו-10 דקות, ו-11 דקות זה כבר כאן, אוקיי? אז זה מייל ימי. לקחנו מרחק, מודדים, בערך אתם רואים חצי מייל. כל קו 10, חצי מייל, פחות או יותר יודעים. למה חשוב לדעת את זה? מה מרחק מהחוף? אם אתם זוכרים, יש אזורים שאסורים לשייט, שאסור להפליק. אחד האזורים זה חוף רחצה מוכרז, אנחנו לא מתקרבים אליו 300 מטר. אז 300 מטר במפה, אם תשימו לב, אני אקח עכשיו פה, עשירית מייל זה 182-3 מטר, ניקח שתי עשיריות בערך ונסתכל כמה זה מקו החוב, אני רואה פה קו עומק 5. בסדר? אנחנו לא נחצה את העומק, את קו העומק 5.
כתוב גם פה באזור של הים אותיות, אותיות. יש פה R, יש S, אז זה סוג הקרקע. זה חשוב לנו, זה S, R, פה יש גם S, R. באזור הרצליה לא תמצאו עוד משהו אחר, אבל אם תפליגו בחיפה אתם תראו גם את סוג הקרקע אחר. אז זה חשוב לנו לבחירת מקום הגינה, מה סוג הקרקע, שהעוגן שלנו יתאים לקרקע הזאת. אנחנו יכולים לעגון בחול, כי סוג האוהל שלנו הוא מחרשה, הוא מתאים לחול, לבוץ, אבל לא לסלעים. בסדר? מה עוד? על המפה צריך להתיר גבול תחום נמל. פשוט זה שטח של מרינה הרצליה. מרינה קובעת שאסור לעגון פה ואסור לדוג באזור הזה. יש לנו עוד סימנים. נניח יש קו כזה מטולטל, 1 ו-2. אם אתם לא זוכרים מה זה, כי לא יכולים לזכור כל 5,000 סימנים, אז תדעו, זה מופיע במדריך סימנים מוסכמים, זה חוברת בעברית, או שזה נקרא 5,011, הספר הזה. Okay. זה נמצא כאן בלוקר, בתמר. אם בוחן שואל אתכם, יש סימן על המפה שאתם לא מכירים, איך תדעו, אז זה מהחוברת הזאת, לא מהמפה. עכשיו, אחרי שהכרנו מפה, נניח אנחנו רוצים לעגון. קבענו, כל הגינה מתחילה מזה שמחפשים מקום להגינה. מסתכלים על כמה דברים. קודם כל, האם מותר לעגון באזור הזה? כמו שאמרתי, סוג הקרקע, גם עומק, אנחנו לא רוצים לעגון בעמוק מדי. הסיבה היא שקודם כל אנחנו מוגבלים עם 70 מטר חבל פלוס שבט. וסיבה נוספת, אין לנו כננת חשמלית, צריך להרים את זה ידני. זה קשה, אנחנו נעגון באזור רדוד. קרקע חולית. חשוב מאוד שאזור יהיה מוגן מהגלים, שזה קצת בעיה בישראל. אבל פשוט נעגון בים רגוע. אזור מוגן מהגלים מהרוחות, גם תחזית מזג אוויר. מה מצפה לנו? אם זה הגינה קצרה בטס של רבע שעה, זה פחות חשוב. אבל אם אתם רוצים להישאר לילה על העוגן, צריך להסתכל קדימה. מה התחזית? חשוב גם רדיוס הגינה. רדיוס הגינה. הנה יש לנו פה מפה, יש לנו כמה כלים. אנחנו צריכים כמובן לקרוא את המפה, לראות אם יש מכשולי ניווט, מה סוג הקרקע וכל התנאים שאנחנו מכירים שלמדנו בתיאוריה. אני בודק קצת לראות את התנאים, את הצפיפות. אני בוחר איזושהי נקודה שבה אני ארגיש בנוח לישון בה את הלילה. כמובן, הרדיוס של שער הכלים, אם זה כלי גדול, עם שרשרת ארוכה, או קטמרן עם שרשרת קצרה, עם פחות סיבוב, כל זה צריך לקחת בחשבון. וברגע שהרדיוס שלי נוגע קצת ברדיוס של אחרים, זה בסדר, כל עוד אנחנו לא במרכז של סירות אחרות, מפה הרוח והגלים יזיזו את כולנו באותה הצורה. זה רדיוס הגינה. מה זה רדיוס הגינה? זה משך חבל שאנחנו נשחרר פלוס אורך סירה. מנקודת הטלת עוגן במרחק הזה, מסביב, ברדיוס הזה צריך להיות נקי מהמכשולים, אין יכטות עגנות ליד. זה איך מחשבים רדיוס הגינה? אז זה ככה, נניח שחררנו 30 מטר חבל פלוס אורך סירה, תמר זה 10 מטרים, אז סך הכל רדיוס הגינה שלנו זה 40 מטר. כמובן שניקח עוד ספר למקרה שהעוגן נגרר, צריך לשפר הגינה, אז זה רדיוס הגינה. גם אם רוח תסתובב, אנחנו עדיין לא נעלה על שום מכשול. יופי, אז בואו נסתכל על המפה איפה כדאי לנו לעגון. נניח מקרה כזה, חזרנו מקפריסין, זו שאלה של אחד הבוחנים. חזרנו מקפריסין, אז יוצרים קשר עם מרינה, אז במרינה אומרים לנו אין מקום, חבר'ה תישארו על העוגן לילה, מחר תקבלו מקום. איפה נעגון? קרוב למרינה. אוקיי, איפה כדאי לנו לעגון? בואו נסתכל, אמרנו שרוצים לעגון באזור כזה קרוב ולא עמוק מדי. אם נסתכל בחלק הצפוני, תסתכלו, יש פה סלעים, יש פה ריפים. יש פה אזור בלי ריפים, אבל זה לא מופיע על מפה.
חול מתחיל אחרי קו עומק 10, אבל פה כבר הוא מקים 17 מטר, 18, אז נצטרך לשחרר המון חבל. עוד בעיה לאגון צפונית למרינה, יש פה אזורי צלילה, יש באים צוללים, ויש פה מלא כלי שייט, נכנסים ויוצאים. יש מצב שלא ישימו לב עלינו, ואנחנו נהיה בסכנה. חוץ מזה יש פה קבלים. קבלים, קווים שדיברתי עליהם, אם נסתכל בחוברת, זה קבל תת ימי, אסור לאגון על הקבלים. בואו נלך דרומית למרינה. אז פה אם תסתכלו, יש פה סלעים, כמה ריפים בעומק 10, אבל אם נלך לכיוון החוף, אתם רואים פה כתוב S, פה S, כל זה זה חול, זה כמו מדבר. לא נעבור קו עומק 5, אמרנו שזה חוף רחצה מוכרז פה, באזור הזה נניח אפשר לאגון חופשי. עם רדיוס הגינה אין לנו בעיה, אם זה 300 מטר זה גם בערך 300 מטר, הרדיוס הגינה שלנו 40-50 מטר, לא תהיה בעיה, אוקיי? אז ככה עובדים בטסטים, באזור הזה, אזור בטוח. אז בואו נבחר נקודה. יש פה עומקים, יש פה ספרה 8, אוקיי, ונעשה נקודה כאן, 8. אנחנו יודעים שהולכים לאגון בעומק 8 מטרים. עכשיו אנחנו נרשום מיקום של הנקודה, אחרי זה נכניס את הנתונים ל-GPS נייד ונפליג לאגון, זה נראה בסרטון הבא. אוף, ניקח דף את סרגל מקבילים, אתם רגילים לעבוד איתו, יש גם שיטה אחרת עם הנחוגה, נעשה עם סרגל מקבילים. אז עושים ככה, שם סרגל מקבילים לקו הקרוב, מחזיק עם שתי אצבעות ומזיז את זה לאט לאט עד לנקודה. הגעתי לנקודה, מחזיק את זה, מסמן עם טוש פה קו בצד. אחרי זה עובר ל... מחזיק את הסרגל עם שתי אצבעות, מזיז עד לנקודה, אוקיי, ומסמן פה. עכשיו חשוב מאוד לרשום נכון את הקואורדינטות. למה? אז בטסט זה מתחלק, מישהו מוצא את המיקום, רושם על הדף, ומישהו אחר מכניס את זה ל-GPS ומפליג לי שם. זו עבודה משותפת. שימו לב איך לא להתבלבל ברישום מיקום. דבר ראשון, אני כותב לד שלי. אני מסתכל כמה מעלות שלמות יש לי. אם קו הזה 32.08, אנחנו אומרים שזה 32.10, אז יש לי 32 מעלות שלמות. אחר כך אני מסתכל כמה דקות שלמות יש לי. אתם רואים? זה 10, זה 9. אני כותב, שימו לב, לא 9, כותב 0, 9. נקודה. עכשיו, כמה עשיריות דקה יש פה? 1, 2, 3 עשיריות דקה, ועוד 2, 3, כל אחד מה שהוא רואה. כותב בקיצור 32 דקות. לכיוון נורת. חשוב לציין שבשלב הזה מה שחשוב זה כמו שאמרנו המעלות השלמות, הדקות השלמות, ואז מן הסתם כולם רואים 1, 2, 3, זה גם חשוב, אבל פה, כמו שאמרת, מישהו רואה 4, מישהו רואה 3, מישהו רואה 2, זה גמיש. עכשיו לשימו לב למה אנחנו רוצים להגיע לדיוק הזה. אנחנו יודעים שדקה זה מייל, זה 1853, 2 מטר, כל אחד משהו. עשירית דקה זה 180 ו... 2 מטר, מאית דקה זה 18 מטר, זה הדיוק שרוצים להגיע. במפה עם רזולוציה כזאת. במפה, כן. במפה עם רזולוציה כזאת. עכשיו באותה שיטה כותבים הלונג. אז אנחנו, בואו נראה מה הקו הזה. 34 מעלות, אוקיי? אפשר כבר לכתוב 0.34. כמה דקות שלמות יש לנו?
אז קו הזה זה 34 מעלות 46 דקות. קו הבא זה 47 דקות. אז יש לי 47 דקות שלמות, שם נקודה, ושוב מסתכל, שתי עשיריות ועוד חצי, אפשר לכתוב 25. דיוק זה מאית דקה. איסט. יש לנו מיקום להגינה. מעולה. בשלב הזה אנחנו נגיד לכם תודה רבה. זה היה סרטון של קצת איך מתמצאים עם המפה של מול הרצליה, תכנון הגינה. בסרטון הבא, תקליקו עליו, אנחנו נלמד איך מכניסים נקודה ל-GPS. אז תודה לבלד ותודה שצפיתם.